את הכרונולוגית, הכרונית, אבל... תעולי עזרה בהגיעת פרות בת שום. במשך השנים הרבות שבהן נעשינו משפחה וישבנו יחד באירועים, חגים ומועדים, דשנו והתווכחנו בענייני הקיבוץ, המדינה והמשפחה. ישבנו שביב שולחן האוכל והסלון, חגגנו חגים בבית, בקיבוץ, התלבטנו גם בבעיות אישיות, והחברות הייתה נעימה ביותר. תרומה גדולה מאוד במשפחתיות הזו הייתה שלך, כמו של פנחס הטוב, זיכרונו לברכה. המוסד של ארוחות משותפות במוצאי שבת הוכיח את עצמו, ואנחנו תמיד נזכור את המפגשים הללו כמעצבים ומכוננים בחיינו. אני אפילו התחלתי לבשל בזכות המפגשים האלה. סביר להניח שלולא נאלצתי בתורי לבשל את האוכל למפגש, הייתי נשארת לנצח עם הידע המוגבל של סלט חביתה גבינה. בתחילת הדרך המשותפת לא היה לי כל כך נעים להמיס עלייך ועל פנחס גם את משפחתי. היינו קרובים אל אסתר ועופר ואליה וניר בזכות שושנה ז"ל ובזכות קשרי העבר של הבנים שמחברים נעשו אחים. אבל לא ידעתי אם נכון להיצמד לגמרי גם אליי ואל פנחס. חשבתי שיש לכם מספיק נכדים כדי לקנות להם מתנות. הקשרים היו ספונטניים כי ילדינו גדלו ממש יחד, הרחמנים והגולנים היו ממילא כמקשה אחת, אבל הייתה לי התלבטות בכל פעם איך לנהוג. לכן היו פה ושם אירועים שלא היינו מגיעים. לא הזמנתי אתכם תמיד לימי ההולדת של הבנות שלי. ואת, עזרה, היית חכמה, ושברת את ההתלבטות הזאת. יום אחד באת ואמרת ישירות, אני רוצה שתמיד תזמיני אותנו, אנחנו נבוא. ואני רוצה גם שתמיד תבואו אלינו. פתחת את הדלת ואמרת, תיכנסו. ונכנסנו לאן שממילא היינו הרבה, אבל ההזמנה הזו ביססה את הרגשת השייכות והלבטים התמוססו לגמרי. בשנים הארוכות הללו אצל כולנו חלו תמורות וקרו המון דברים. גדלנו, צמחנו, התפתחנו, שינינו דרך, התרבנו, נולדו נכדים וגם נינים. החיים הדינמיים עשירים מכל דמיון. ואצלך עזרה אין... ואצלך עזרה אין סוף להפתעות, לשינויים ולהתחלות חדשות. בגיל 55 העזת והוצאת רישיון נהיגה. אז מה אם לפעמים את שוכחת לשחרר את האמברקס, ואת לא מבינה למה האוטו לא נוסע כמו שצריך? קנית רכב, את עושה קילומטראז' כאילו את בת נעורים חולת הגה. בגיל 60 פלוס נסעת עם פנחס לשנת חופש בארצות הברית, ועזרת לאופירה לגדל את הילדים. בגיל 70 פלוס הלכת לקורס של ערן, ואת משתתפת בתורנויות לעזרה לאנשים במצוקה נפשית. לפני כמה שנים החלטת ששמואל יהיה בן זוגך החדש, ומאז אתם מבלים יפה. את משתתפת בכל מיני קורסים רוחניים ולומדת על עצמך ועל ההתנהגות האנושית כאילו נולדת אתמול, שומעת וסופגת ללא גבול. את מתעסקת במחשב וגולשת באתרים, גם אם את נתקעת לפעמים, זאבי המחלץ תמיד יבוא להציל אותך. את פעילה ונמרצת וגם אם הגוף לפעמים קצת כואב או חולה, רגל נגררת פה, ניתוח קטן שם, קצת סוכר או דברים דומים, את לא נותנת לזוטות כאלה להגביל אותך, ורוחך תמיד איתנה ונכונה לעוד פעילות. את הולכת ומשתבחת עם השנים, כמו יין טוב, אפשר רק לקנא לנוכח חיוניות רבה ושופעת בעניין קורה בתחומים רבים, ולהגיד, הלוואי אלינו. ומה מאחלים לאישה בת 80 שאצלה השמיים עם הגבול? בריאות טובה, שמחת חיים, אריכות ימים וענה ממה שיש. עם דופק חיים כזה, עוד ניפגש בחגיגות ה-90. יופי, הנה, חלה ספונטנית, אתם רואים? כל הכבוד למבוגרים. לא, זה לא ספונטנית, זה כתוב. לעזרה, 64 שנים אנחנו יחד, מזדקנים, סליחה, אני כבר לא יכולה לקרוא, מתקרבים, מתרחקים, יוצרים ומתלבטים, איך לבנות קיבוץ. להקפיד להכין תערובת התרנגולות לפי הרשימה, מהחולצה הכחולה, המכנסיים הקצרים, הדגל האדום והאמונה בסוציאליזם ובחיים יותר צודקים. הקמנו משפחות, ממשיכות להתעניין אחת במעשיה של ובהרגשתה של השנייה, הולכות יחד בהערכה ובברכה. תמשיכי להיות פעילה ויעילה וחדשנית כמו שאת יודעת. באהבה, חברתך חנה. בינתיים אנחנו
הרבי צור, הוא בעל השכנה, וגם כן מהמייסדים. אני מוכר בכל תוקף. היא לא רכוש שלי. לא, הבן זוג של חנה, מהמייסדי הקיבוץ, הם יביחד בגיב הראשונה והשנייה. עזרה בת 80. נראה שהזקנה עושה לעזרה רק טוב, מגייסת כוחות גנוזים. יש מי שחושב שלאחר 60 שנה ויותר של חיים משותפים, כל אחד מאיתנו יודע הכל על השני. באה עזרה מוכיחה לנו שוב, כי שכנות קרובה לא מונעת הפתעות. עזרה מתוודעת לעולמות חדשים, נפגשת עם אנשים אחרים, נקודות ראות חדשות, חשיבה אחרת, חווה חוויות ומוצאת בעצמה כוחות חדשים. היא לא מוכנה להסתפק במה שהיא מקבלת מהחברה בה היא חיה. עזרה בת יחידה להוריה, שלא הצליחו למצות את השכלתם ויכולתם. לא נותנת לאבל על מי ועל למוטט אותה. מרכזת סביבה צעירים וצעירות, כולם קרובי משפחה, וכך יש לה משפחה מורחבת. אחת מהם זאת אני. מסרבת מתנדבת בערן לעזרת אנשים אלמונים. מסרבת להישאר לבד לאחר מותו של פנחס ז"ל, לא מחכה למזל, היא אסרטיבית וגם מצליחה. ערה לנעשה במשמר הנגב ומשתדלת לשנות מה שנראה לה שגוי. הקשר האמיץ עם בת דודתה ריטה, חברתה הטובה ביותר בארצות הברית, מתבטא בשיחות ארוכות לתוך הלילה, בהן הן מעודדות אחת את השנייה למרות המרחק. כאשר עופר, זכרונו לברכה, פונה לחבריו לעזרה, עזרה נחלצת והיא בין הראשונים. כל הכבוד לך, עזרה, תמשיכי להפתיע אותנו בפעילותך, תמשיכי להוכיח לכולנו ולהראות לנו כי גבולות הזקנה תלויים גם בנו. עמיתי בן צור, תרים ידיים. אתם עושים על כל מה שאתם כתבתם, על כל מה שצילמתם, על כל מה שיצרתם. זה משהו שאני לא חשבתי שזה מה שאני אסגל לזה. ואני מודה לכם מאוד מאוד. אני לא יכולה שלא לדבר על עופר. זה לא קל. והיום באופן מיוחד, כל היום ככה חשבתי על זה. אבל דבר אחד אני יודעת, אם היינו יכולים לשאול אותו, הוא היה אומר לנו, תחגגו. תעשו כל מה שאתם צריכים לעשות ורוצים לעשות, ולחגוג ולעשות כל מה שטוב לכולנו ולי. וזה מה שאפשר לי לעשות כל מה שאנחנו עושים למרות מה שעברנו. חוץ מזה, כל מה שאמרתם, אני לא בטוחה אם הכל כל כך נכון. אני עושה כל מיני דברים, זה נכון. אני מוכרחה להגיד שלא תמיד אני מגיעה להישגים מי יודע מה, אבל אני לפחות מנסה. וזה שווה דווקא משהו עם הניסיון הזה. אז מה אני אגיד לכם? שכל אחד מכם יהיה לו שמח וטוב בחגו וביום הולדתו, ולא מוכרחים להגיע לגיל 80. גם לפני זה אפשר לעשות כל החגיגות האלה. הנכון הוא שלצעירים יותר יש חגיגות אחרים, פה הם מתחתנים ושם הם יולדים ילדים, וככה יש סיבות שונות לחגיגה. אז יותר מזה אני לא יכולה להגיד. אני מודה לכולם, באמת, למפיקה המודעת, לסגנית ברכה, כן, בהחלט, ולכל מי שלזאבי שהוא תורח די הרבה, ולמתן שעכשיו תורח, וכולו וכולו, לכל אחד לחוד הייתי אומרת את זה, וגם לכם אני אומרת, כל טוב לכם ותודה רבה רבה. אני לא אשכח את המאורע הזה, אני לא אשכח. וניפגש שוב בתקדושים.